credit reports. The basis for the single most important three-digit number in your whole life. כמו הרבה דברים, טובים יותר וטובים פחות, השינוי הכלכלי שעשוי להיות הדרמטי ביותר מבחינתנו ב-2019 מגיע אלינו מארצות הברית. And just look on Craigslist, because you'll find credit checks are required in all sorts of job listings, from managing a Benihana in Cincinnati, to this one which reads, who runs those fireworks tents? It could be you. Application with good credit check required. דירוג אשראי אישי, מספר בין שלוש ספרות שמעיד עלינו עד כמה אנחנו מסוכנים כלכלית, מה הסיכוי שלא נחזיר את החוב או את ההלוואה שקיבלנו. בארצות הברית אי אפשר לזוז בלעדיו, לקחת הלוואה, להתקבל לעבודה, ואין בכלל מה לדבר על לשכור דירה. צריך ממש לעבוד על זה שיהיה קרדיט סקור גבוה. ואם אתה לא שם לב לדברים האלה, אם אתה לא סוגר את החובות שלך בזמן, אם יש לך חודש קשה ופתאום יש הוצאה גדולה, ומסיבה כזאת או אחרת, יש עדיין חוב על כרטיס האשראי. חודש הבא אני צריכה לעבור דירה, רוצה להראות לבעל הבית את הקרדיט סקור שלי, אבל עכשיו הוא נמוך, הוא יחשוב פעמיים לפני שהוא ירצה להזכיר לי את הדירה הזאת. כשמסתכלים על מה שקורה מעבר לים, זה נשמע מלחיץ ומאיים, סוג של אח גדול. אז למה בעצם היה לנו כל כך דחוף לייבא את העניין הזה אלינו? התשובה, זה אמור דווקא להועיל לרובנו. זה אמור לשפר את מצבו של האזרח. אנחנו נושאים שנים את מאזן הכוחות בינו לבין הבנק. היום המצב הוא שהבנק שולט. הנתונים אצלו, המידע אצלו, הוא משתמש בו לטובתו. מעכשיו המידע ישמש אותך לטובתך. מערכת דירוג האשראי הישראלית תאסוף עלינו מידע מהבנקים ומהמדינה, אם עמדנו בתשלומי המשכנתא בזמן, אם חזר לנו צ'ק, על איזה סכום ומתי, האם שילמנו את הכנסות שלנו. בניגוד למצב הנוכחי, שבו רק הבנק שבו יש לנו חשבון מכיר אותנו, ובנק אחר לא ימהר לתת לנו הלוואה, בעתיד נוכל לגשת לכל גוף שנותן הלוואות, להראות את המידע האובייקטיבי ממערכת דירוג האשראי, ולעשות שופינג מוצלח יותר. רובנו ככולנו לקוחות מצוינים. רוב אזרחי מדינת ישראל הם נוטלי אשראי מאוד אחראים, לוקחים הלוואה ועומדים בהלוואה. כותבים צ'ק ועומדים בו. ולכן ההיסטורית אשראי היא נכס שלנו. אם לדוגמה רותי מפקידה 1,000 שקל בחודש? בחברת טריה של אייל לחייני מנסים כבר כמה שנים להתחרות בבנקים על תחום ההלוואות ומשקיעים המון מאמץ כדי לבדוק במי אפשר לתת אמון ולמי אפשר להלוות. בעוד כמה חודשים זה עשוי להיות קל יותר. טריה פיתחה מערכת שהמטרה שלה היא לזהות אחריות של הלווה בהתנהלות הצרכנית שלו, בהתנהלות היומיומית שלו, ולפי זה צריך לתת אשראי, לא לפי כמה הבנקים אוהבים אותך. בשונה מהמערכת האמריקאית, נכון לעכשיו, זו הישראלית לא תכלול מידע שיאסף עלינו מהסופרמרקט או מחברת הכבלים. מי שחוששים לפרטיותם מברכים על השוני הזה, אבל אם תשאלו את אייל, זה דווקא בעייתי. אוכלוסיות שמודרות היום, צריך לתת מידע שיכול לחזק אותם, ומידע צרכני, אם מישהו לא מפספס שום תשלום, חשמל, טלוויזיה, סלולר או כל תשלום אחר, זה אומר הרבה מאוד על האחריות שלו. למרות שהמטרה המוצהרת של המהלך היא להוזיל את עלויות האשראי של הישראלים, לגרום לבנקים להתחרות מי ייתן לנו הלוואה ולהפחית לנו את הריביות, יש כמובן מי שחוששים מהלא נודע. חדווה, אם לשבעה שהקימה עסק ממש לאחרונה, בטוחה שדירוג האשראי רק יקשה עליה בתקופה של חוסר ודאות. כעצמאית, הפחד שלי הכי גדול זה שברגע שהדירוג האשראי ירד, אני אפגע גם בחלק הזה של הריביות בבנק. בעצם הבנק יבוא וידרוש ממני ריביות יותר גבוהות. אם אני אצטרך הלוואה, הבנק יסתכל עליי אחרת. אז האם הדירוג הזה טוב עבורנו, או אולי דווקא רע? בעוד 4 חודשים אנחנו אמורים לגלות. הרבה תלוי בנו. ככל שנהיה צרכנים יותר מודעים, יותר חזקים, יותר דורשים, המערכת תהיה שפר את מצבנו ותוזיל את העלויות. כך או כך, 2019 תביא את השורה של שינויים ואתגרים שכולנו נצטרך ללמוד להסתדר איתם, ובתקווה, אולי אפילו, גם יקלו עלינו קצת את החיים.